אז אנחנו ראינו את הפסוקים וראינו פרשנות, ואולי כבר על הפסוקים שמתם לב לנטייה לפשטנות שדבקה בדיוק במילים של הפסוק, ולנטייה להבנה יותר מטאפורית. שלום, יש משקפיים. אוקיי, הבא במחתרת נידון על שם סופו. היה בא במחתרת ושבר את החבית, אם יש לו דמים חייב, אם אין לו דמים פטור. אז הגמרא עוד שנייה תסביר לנו מה זה נידון על שם סופו, אבל דבר אחד שאנחנו רוצים להגיד די מהר, זה שיש שני עניינים שהמשנה נוגעת בהם. אחד היא נוגעת בהם ממש בחטף וכמובן מאליו, והשני היא כאילו מתחילה להעמיק בו, למרות שהמשנה כולה היא משנה קצרה ותמציתית. הנושא הקריטי של את מי מותר להרוג, ועם זה שבן אדם פלש אליי לבית, זה אומר שדמו מותר, וזכות ההגנה העצמית שלי, והסיכון של הגנב, וכל הפרשיות האקטואליות שקופצות לנו לראש, והחוקים שנקראים על שם אנשים שהגנו על עצמם, כן, כמו חוק שי דרומי, ותרבות שלמה של עניינים שמעסיקים אותנו ממש ביומיום, איכשהו במשנה, נידון על שם סופו, אין פירוט, אין דיון בזה, וזה ממש עוברים על זה ככה כמובן מאליו. והצד השני זוכה לקצת יותר תשומת לב, הצד השני זה ומה קורה לגבי הנזק הכלכלי שאותו גנב הסב לי בשעה שהוא היה נחמד מספיק כדי לבקר את הבית שלי. אם הוא לקח חפצים, אם הוא הזיק, אם הוא תוך כדי בריחה נטל משהו ולא יודעת לאן זה יתגלגל אחר כך, על זה יש את השאלה של האם הוא חייב לי פיצוי, האם הוא חייב להחזיר, האם הוא עכשיו, אנחנו כן צריכים לזכור שהפסוקים בתורה הם בעצם בתוך האיסור, הציווי על תשלומים. תשלומי ארבעה וחמישה, בן אדם גונב וכמה הוא חייב, איזה כפל, איזה כנס הוא חייב להחזיר על הגניבה הזו. ואז שני הפסוקים האלה, ואם במחתרת ימצא הגנב, אבל אנחנו מתייחסים לפסוקים האלה כאילו הם לא בתוך הקשר, כן? כאילו הם מדברים על גנב שפרץ אליי הביתה בלילה, מחור נסתר, שבר את הסורג, נכנס פנימה, ושם המשנה תדבר על זה שהוא נידון על שם סופו, ואז תתחיל לדבר על ומה קורה עם הנזקים, כן? עכשיו, הביטוי נידון על שם סופו מופיע פה, כמו שציינו בהתחלה, ואנחנו נשאל מה זאת אומרת נידון על שם סופו? ואת זה הגמרא תענה לנו בהתחלה של הגמרא. אז אמר רבא, מה הייתה מה, לא הגיבורה, מה הייתה מה דמחתרת? חזקה, אין אדם מעמיד עצמו על ממונו. אז השאלה היא, מי זה האדם שלא יעמיד עצמו על ממונו? אוקיי, נתחיל לחשוב. והי מימר, ואותו אחד אומר, מי הבן אדם שאומר? גם מימר אמר, אי אזיל נא קאי לאפאי ולא שביק לי, ואי קאי לאפאי קטיל נא לי. אוקיי, אז יש כאן מערכת מורכבת של הנחות, בסדר? ההנחה הראשונה היא בעצם הנחה שנמצאת, או בעצם אני אגיד שכל המהלך נמצא בתוך הראש של הגנב, אבל הוא מניח כל מיני הנחות על בני אדם. זאת אומרת, אנחנו מניחים הנחות על הגנב, והגנב מניח הנחות על בעל הבית. אז מה החשבון שאנחנו עושים לגבי הגנב שמתחשבן עם עצמו? הוא בטח אומר לעצמו, אני נכנס, שברתי את הסורג ואני נכנס לתוך הבית, מה אני חושב לעצמי? שאם במקרה בעל הבית יתעורר, הוא יזמין אותי לגלידה, הוא יגיד כמה נחמד שבאת, הוא יגיד, היי, לא היה בתוכניות שלי שתיקח לי את הדברים, לך מפה? לא, אם אני יתרה מזלי ואני אפגוש את בעל הבית פנים אל פנים, כן? חזקה, וזו חזקה שנמצאת בראש, בתוך הראש של הגנב, נכון? הוא יודע שחזקה שסתם בן אדם נורמלי שפרצת אליו הביתה, במילים אחרות זה הסיכון המקצועי שלו, הוא לא יתאפק, הוא לא יעמיד את עצמו על ממונו, הוא יגיב, הוא מן הסתם יגיב בחריפות, אוקיי?
אז אנחנו אומרים, אוקיי, אז זה מה שהגנב יודע מראש, כשהוא יצא היום לעבודה, שאם אני אפגוש את בעל הבית, הוא לא יתאפל. אז מה, איך ממשיך הדיאלוג הפנימי שלו? הוא אומר, ודאי, מימר אמר, זאת אומרת, אנחנו מניחים שהוא אומר לעצמו, אי אזיל נקאי לאפיי, אם אני אפגוש אותו פנים לפנים, הוא לא יניח לי, והוא לא יניח לי ואני ארוג אותו, אוקיי? זאת אומרת שהנחת העבודה שלנו, עולם בעלי הבתים הפוטנציאליים, מניח שכשגנב שחותר מחתרת יוצא לעבודה בלילה, הוא מביא בחשבון את כל המהלך הזה, שמישהו יפגוש לא יהיה נחמד אליו, ואז כשהוא לא יהיה נחמד אליו ויהיה אימות, הוא מוכן להרוג אותו. Okay? עכשיו, הוא מן הסתם אפילו מצויד באיזשהו אביזר שיועיל לו בשביל הדבר הזה. אני מציינת את זה רק בגלל שהמון פעמים בדיונים המודרניים, במקרים כאלה, כשנטענת טענה של הגנה עצמית או של דברים מהסוג הזה, אז אנחנו שואלים, רגע, אבל הבן אדם בכלל היה לו נשק? והרבה פעמים הטענה היא, אני דמיינתי, אני ראיתי, הוא נופף משהו, כן? זה לאו דווקא במצבי בא במחתרת, אבל המון פעמים כשיש טענה כזאת, האם הריגה הייתה מוצדקת או לא, אז הטיעון הראשון זה, אני חשבתי שהוא מחזיק נשק, חשבתי שהוא הולך להרוג אותי. מה שצריך להביא כאן בחשבון זה וזו נקודה מעניינת, שהגנב בתוך הראש שלו עושה את כל השיח הזה של בוודאי יתקפו אותי ואני אגן על עצמי ואני מוכן להרוג. הבעל הבית הוא לא צריך לטעון מראש טענות של הגנה עצמית. הוא מספיק לו שבן אדם נכנס אליו הביתה, יכול להיות שבאמת בכוונה לשדוד רק רכוש, אוקיי? אבל הוא מניח, זאת אומרת, הסכנה היא תוצאה לא מיידית, זאת אומרת, היא תוצאה של כל המהלך הזה שעובר מן הסתם לגנב בראש. הוא יודע שאני לא, הרי בעל הבית יכול לבחור להעמיד פנים שהוא ישן ולא לקום מהמיטה, או לקום מהמיטה לראות מה קורה ולא יודעת, להיעלם, אוקיי? אבל הוא יודע שהגנב חושב שהוא לא יתאפק, ואז הוא בטח בא מצויד, ואז הוא הולך... בקיצור, אנחנו מניחים כאן המון המון הנחות על מה קורה בראש של הגנב. ועל סמך ההנחות האלה, אנחנו מתירים את דמו של הגנב הזה. זאת אומרת, בגלל שאנחנו יודעים שהוא עלול לרצוח, זה נקרא נידון על שם סופו, Okay? אנחנו יודעים שהוא עלול לרצוח, ולכן מותר לנו להקדים רפואה למכה הזאת ולהרוג אותו. מה זה אומר מותר לנו להרוג אותו? זה הביטוי אין לו דמים. אין לו דמים, זה אומר אף אחד לא יבוא אליי בטענות אם הרגתי אותו. ועכשיו נשמע את ההמשך כאן. והתורה אמרה, אם בא להורגך, השכם להורגו. אוקיי, איפה שמעתם שהתורה אמרה, אם בא להורגך, השכם להורגו? פסוק, לא יודע. אז יש לנו, הנה אני אחליף את השיר. אוקיי, יש. טוב. אנחנו רואים כאן את, אני קופצת למדרש תנחומה, אוקיי? המדרש תנחומה הוא מדרש תנאים, תתיק, והוא אומר על פרשת פנחס, על המפגש שם עם המדיינים, הוא אומר, וידבר השם אל משה לאמור, צרור את המדיינים, כן? למה? כי צוררים הם לכם. מכאן אמרו חכמים, בא להורגך, השכם להורגו. אוקיי? אז הדבר הזה שהוא בינינו איזשהו common sense כזה בסיסי, או איזה פסוק או משהו, אנחנו לומדים אותו ממש מהסיפור של המפגש עם המדיינים במדבר.
כי התורה מצווה אותנו לצרור אותם, אנחנו שואלים מה כלול בלצרור, אבל חכמים לומדים שאם הם צוררים אותנו, אנחנו נצרור אותם. כן? זאת אומרת, זה התורה אומרת במפורש, אבל חכמים מתרגמים את זה למשפט של איזשהו אמת בסיסית כזאת, בא להורגך, השכם להורגו. Okay? ומעניין אם אתם יכולות לדמיין איזשהם תרבויות שזה לא ככה, יכול להיות שיש, כן? למרות שזו כזו אמת בסיסית. המאירי כאן במסכת סנהדרין אומר, המשנה החמישית והכוונה לבאר בעניין החלק הרביעי, והוא שאמר רבה במחתרת תידון על שם סופו. כלומר, זה שהתיר התורה ונמצא במחתרת להורגו, זאת אומרת, מי שאני מוצא אותו כשהוא חותר תחת הבית שלי, התורה התירה להרוג אותו. אף על פי שהיה לנו לומר, אם ממון הוא מתחייב, ופומו מי מתחייב, זאת אומרת, היה ההנחה הבסיסית היא, באת לשדוד, בסדר, מקסימום אני אתחשבן איתך אחר כך בבית דין על הרכוש שלי, על הפיצויים, על התשלומים, מי התיר לי להרוג אותך? על שם סופו, והוא שחזקתו שהוא בא על מנת שאם יעמוד בעל הבית ויתריס כנגדו, אל תיגע לי בחפצים, שיהרגנו. ומעתה הרי הוא כבא להורגו, והתורה אמרה, הבא להורגך השכם להורגו. והכן אמרה, כן, התורה אמרה איפה, פרשו במדרש תנחומה, מצרור את המדיינים כי צוררים הם לכם. ולשון צוררים רצה לומר, מתמידים להצר לכם. ומעתה הצרו להם אחר שדעתם להצר לכם. לא סוף דבר שהרשות ביד בעל הבית להורגו, אלא אף לכל המוצאו, שהרי כרודף הוא חשוב. אז את הדין של הרודף אנחנו לא נלמד הפעם, אבל נורא מעניין, הדבר הזה שהוא כאילו א' ב' שכל ישר, לא יודע, אנחנו לא בטוחים מאיפה הופיע לנו, הבא להורגך השכם להורגו, והתשובה היא, זה מדרש הלכה שמופיע על פרשת פנחס, ביחסי הכוחות בין ישראל למדיינים. אם יש איזה אירוע חד פעמי, מילא, אבל אם אתה מבין שיש לך אויב שיורד לחייך והמוטיבציה שלו היא להמשיך לרדת לחייך ולצרור אותך, זאת אומרת לסכן אותך, להרוג אותך וכו', הבא להורגך, השכם להורגו. ואת הכלל הזה אנחנו מפעילים על במחתרת כאן. אוקיי, אז אנחנו חוזרים לגמרא. טוב, אז זה היה החלק הראשון. ועכשיו הולך להיות חלק שיעסוק בנושא של הכלים. עכשיו, בחלק הזה יש מורכבויות, ואני ארצה שנספיק גם להגיע לחלק השלישי של הסוגיה שעסקנו בה היום, אז אנחנו נעשה את זה ברובד מסוים, ויש עוד העמקה שאפשר להעמיק, אבל לא כל דבר נעשה כרגע. אוקיי, אז הנה אנחנו. בסדר, אז החלק הראשון נגמר והתורה אמרה, אם בא להורגך, השכם להורגו, נקודה. במילים אחרות, מי שפורץ אליך הביתה, יש פוטנציאל, אפילו אם בא רק בשביל רכוש, יש פוטנציאל של סכנת מוות, והבא להורגך, השכם להורגו. עד כאן. אמר רב, הבא במחתרת ונטל כלים ויצא, פטור. מה איתה, מה? בדמים קנן הוא. אוקיי. אז למעשה מה שהוא אומר בינתיים, זה פשוט תרגום של המשנה. המשנה אמרה, אם יש לו דמים חיה, לא, אם יש לו דמים פטור, אם אין לו דמים חייב, okay. ורב כאן מתרגם לנו את זה למעשה, הוא אומר, מה זאת אומרת? בדמים הוא קנה אותו, מה זאת אומרת בדמים? אנחנו יודעים שיש כפל משמעות של דמים על דם וכסף, אבל אז האם מתכוונים כאן לכסף? לא, מתכוונים כאן לדם. מה זאת אומרת לדם? בגלל שאנחנו נכנסנו לראש שלו ואמרנו שהוא יודע שאני לא אתאפק, ואם אני לא אתאפק הוא יתאמת איתי, ואם הוא, לא יתאמת, ואם הוא יתאמת איתי הוא גם חלילה יהרוג אותי. אז התרנו לבעל הבית להרוג אותו, במילים אחרות אין לו דמים. בדמים האלה שאין לו, זאת אומרת, בזה שהוא הפקיר את חייו, שהוא סיכן את חייו כשהוא יצא לעבודה היום בתור פורץ, כן? הוא התחייב בדין מוות, כן? מותר לבעל הבית להרוג אותו ואף אחד לא יעשה בעיות. בזה הוא קנה את הכלים שהוא לקח.
אז באחת החברות זאת הייתה לנו מחשבה, זה באמת משתלם. בכל מיני מקצועות יש כל מיני סיכונים מקצועיים, ואם הסיכון המקצועי כאן זה אולי מישהו יתקיף אותי, אבל אם אני אצא עם רכוש הוא יהיה שלי, וואלה, אולי זה משתלם. בואו נבין מה המנגנון ההלכתי שעומד מאחורי זה. רש"י כאן דיבר על, נקרא את רש"י, זה מסתבר שנייה, בסוף, כבר בסוף המשנה הוא אמר אין לו דמים, כגון שאר כל האדם שניתן רשות לבעל הבית להורגו, פטור מלשלם, דחיוב מיטה וחיוב תשלומים באים כאחד, ואף על פי שניצל פטור מן התשלומים, וקיים עליהן חייבי מיטות שוגגים, כגון שלא יתרו בהן, אין משלמים ממון, שאם המיטה, ממון שאם המיטה, אף על פי שאין נהרגים. אז בואו נבין מה הציור כאן. נניח שיש אדם ש... משתולל, כאילו בזדון, אוקיי? הוא שפוי, הוא... שנייה, אני אפסיק את זה, נוכל לראות אחת השנייה. הוא בזדון משתולל, הורס, וגם בסופו של דבר, גם חלילה רוצח, אוקיי? ומביאים אותו לבית הדין. עכשיו, בגלל שהוא שפך דמים, אז יש סנהדרין, שופטים אותו וכו', ומחליטים שהוא חייב דין מוות. Okay? למה? כי הוא רוצח. עד שמתגלגל הדין וזה, מתברר שבעצם יש איזושהי בעיה טכנית, בעיה של סדרי דין. כן? מי שיש משפטית, אם יש משפטניות בקהל, אז זה מתחיל לצלצל להם מוכר הדברים האלה. נניח שאיזושהי בעיה, במשפט המודרני זה בעיה בהשגת, דרך השגת הראיות וכל מיני דברים מהסוג הזה. במשפט התורני זה יהיה למשל אם לא התרו בו כמו שצריך. לא אמרו לו, אוי ואבוי לך, אם אתה תשפוז זה יש שפיכות דמים ואתה תתחייב בככה וככה, משהו בהתראה היה שגוי. ומתברר שאי אפשר ליישם את פסק הדין שבעצם מגיע לו, אוקיי? אז באים האנשים המתוסכלים שרצו לראות אותו נענש, והם אומרים, אבל שלפחות יפצה אותנו על הרכוש שהוא הרס כשהוא השתולל. אז אומרים להם מושג הלכתי שנקרא קימלי בדרבה מיני, כן? העמד לו בגדול שבהם, אוקיי? קימלי בדרבה מיני זה... תלמדו לגלגל את זה על הלשון, כי זה מופיע בלא מעט סוגיות בנזיקין וגם במקומות אחרים, שאם בן אדם בבת אחת מתחייב בעונש גדול, כמו עונש מוות למשל, ובעונש קטן כמו תשלומים, אז גם אם בגלל איזושהי סיבה טכנית הוא לא שילם את העונש הגדול, הוא פטור מהעונש הקטן. זאת אומרת, בוא נאמר, נניח הוא, נביא דוגמה, קשה שהוא גם ימות וגם ישלם, אבל נניח הוא, לא יודעת, חייב מלכות וחייב איזה פיצוי, בסדר? ואנחנו נחליט שמלכות זה עונש גדול יותר, והוא קיבל את המלכות שלו, עכשיו יבוא נו ותפצה, הוא יגיד, קימלי בדרה במיני, אני קיבלתי כבר את המכות שלי, אוקיי? ונפטרתי מהתשלומים, בגלל שבאותו רגע התחייבתי בשני העונשים האלה, ו... אין כפל תשלומים, כן? אין כמו כפל מבצעים. אני מחייבים אותי רק על הגדול יותר, ושני, מה לעשות? אכלתם אותה, אתם לא יכולים לקבל את התשלומים. זה לא נחמד, אבל ככה זה עובד. זה המנגנון שקורה כאן, אוקיי? הבן אדם יצא לעבודה, התחייב בנפשו, היה מותר להרוג אותו, היה לו מזל ולא הרגו אותו, עכשיו רוצים לתבוע ממנו את הכסף, הוא יגיד, לא, אני שילם בדמים כננו, אני מה זאת אומרת, בדם המטאפורי שלי שיכול היה להישפך הערב, בזה כבר קניתי את זה, אוקיי? טוב, אז למדנו מושג קימלי בדרבה מיני, כן? שהעמד אותו בעונש הגדול יותר, שיהיה לכם שימושי בפעמים אחרות. אוקיי, עכשיו... הנה אנחנו, אז זו הטענה של רב, אוקיי? אמר רבה, מסתברא מילתא דרב, וששיבר
דלייטנהו. אבל נטל? לא. אז רבא אומר, תראה, יש היגיון למה שאתה טוען, אם נניח במרוצה אני שברתי שם חבית יין וגרמתי הפסד של אלפי שקלים, כן? חבית שלמה של יין. אז אין יותר חבית ואתם לא תרוצו אחרי שאני אשלם את הנזק, כי בעצם הפקרתי את החיים שלי, וזה כמלי בדרע במיני. אבל אם אני יצאתי עם התכשיטים של בעלת הבית, והם יושבים אצלי על המדף, כן? ובא לבית ואומר, בא אליי ואומר, זה של אשתי, כן? זה לא הגיוני. זאת אומרת, בסדר, דבר אחד זה שאני לא, אתה לא תצטרך לפצות אותי, אבל שתוכל להסתובב ברחוב עם היעלומים של רעייתי רק בגלל שהסתכנת כשיצאת לעבודה, זה, יש כאן משהו מופרך, אוקיי? זו טענת רבה כנגד רב, אוקיי? והאלוהים אמר רב, אוקיי, זו לשון של שבועה, כן? תוך כדי הדיון יש כאן הערה, לא, אבל תשים לב, רב באמת מתכוון, כן, זה ככה, זה נטען ברגש רב, אפילו הוא נטל, כן? ואני אקרא את זה ואני טיפה אסביר את זה מהר ולא את הכאב, כי אנחנו רוצים עוד לפגוש עם משהו אחר, אז נגיד ככה. אפילו נטל, דהה יש לו דמים ונאנסו חייו, על מה ברשותי קיימי? הכה נמי ברשותי קיימי. אוקיי? אז הטענה כאן שרוצה להניח שרב לא מתכוון רק כשזה נשבר וזה איננו ואי אפשר להחזיר את זה. הוא מתכוון אפילו אם זה עכשיו ברשותי, מפני ש... הנה בואו נראה את זה כאן ברש"י. שבועה מערב דפטור, ואפילו איתנו, אפילו אם הדברים עדיין קיימים, דתאמה מהכה מכאן, דהי אם יש לו דמים, כגון אבא לבן, דמודה בהוריו דלא קנה, וחייב להחזיר, אחרי כן אמרינן, דאפילו נאנסו מיני מי שבאו לרשותו, חייב להחזיר דמיהן, אלמה לא אמרינן פיקדון הבו גבי, ועבדו לה בעמלי, אלא אמרינן ברשותו הן, ועבדו לו, ההכנה מלעניין אין לו דמים, אף על פי דאיתנו, אמרים לו, אף פיקדונינו, לא ברשותו ואחרתו קיימי. וכי גבו לו בית דין על מיני, יש כאן תשלומים, חיוב מיטה, כאילו גובים משאר נכסים. טוב, סליחה, זה היה ארוך. מה הטענה? אנחנו נפגוש בהמשך הסוגיה, מצבים שבהם מישהו נכנס הביתה, הוא חותר במחתרת, הוא פורץ, הוא נכנס ברשות, אבל זה מישהו שאני רואה על הפרצוף שלו, שהוא לא באמת בא להרוג אותי. אני בשנייה שאני מזהה אותו, אני אומרת, אתה נכנסת כי, לא יודעת, רבנו על המגילת אסתר שלך שאני מחזיקה פה, אבל אתה, למשל, אבא שלי, ואתה לא באמת מתכונן לפגוע בי. אז במקרה הזה, אסור באמת להרוג אותו, כן? אני יודעת שהוא לא בא להרוג אותי, ואני יודעת כשהוא יצא בבוקר, או לא בבוקר, באמצע הלילה, לעבודה הזאת, להחזיר את המגילת אסתר שלו, הוא לא עשה את החשבון שיהרגו אותו, להפך, הוא אומר, מקסימום, אני מעדיף שלא יפגשו אותם, אם יזהו אותי, אף אחד לא יהרוג אותי. אז לא קרה כל התהליך הזה של ה... כי בטוח שהאבא לא רוצה להרוג את הילד שלו, במקרה כזה, אני לא קניתי את זה בדמים, כי לא התחייבתי מיתה, אף אחד לא שחרר את בעל הבית להרוג אותו, כן? ובמקרה הוא יש לנו... הלכה שאומרת שנניח שיצאתי עם ה, לא יודעת, עם מגילת אסתר, לא יודעת למה נתפסתי לדוגמה הזאת, אבל, והיא, לא יודעת, היא קרה לנזק, היא נקראה, כן? אחר כך אפילו, אז יבואו לאבא הזה הנחמד, ויגידו לו, זה בסדר שאמרנו לא להרוג אותך, אבל המגילה, שהיא לא באמת הייתה שלך, עכשיו תחזיר את הדמים שלה, כן? יש כל מיני טענות שאפשר לטעון על השלב הזה בדיון, אבל הרעיון הבסיסי הוא שבגלל שאנחנו לא מתייחסים אל זה כאל סתם פיקדון, אלא כאל משהו שהוא באחריות שלך, זה אומר שאנחנו באמת מתכוונים שזה שלך, כן? שוב,
אפשר להתווכח על השלב הזה בדיון, אני לא רוצה להיכנס לזה כי לא נספיק, אבל יש כאן איזה רעיון שמנסה להוכיח שרב חושב שברצינות אם הגנב הוציא רכוש מהבית, עכשיו זה שלו, כן? ויש לנו הלכות שמתייחסות לזה ככה, כל מיני הלכות של אונס וכאלה שאנחנו נתייחס לדבר כאילו זה בבעלותו, אז אם זה בבעלותו, זה בבעלותו והוא קנה את זה, אוקיי? בסדר, יש כאן קצוות לא מודקים היטב, צריך יותר זמן כדי לדק אותם, אני לא רוצה לעשות את זה עכשיו, אתם מוזמנות לעשות את זה אחר כך בעצמכם, אני חוזרת הנה. אוקיי, אבל כשדיברנו בחברותה, אז מי ששקלה שם הסבה מקצועית, כי זה נורא משתלם, במחיר סכנה קלה לצאת עם היהלומים, שאלה מה ההלכה, אוקיי? אז רבה עונה כאן, רבה אומר, איפה אנחנו? אנחנו כאן, ולא היא, אוקיי? סימון, יפה. אוי, לא התכוונתי, טוב, לא נורא. ולא היא, בסדר, סתם נבהלתי מזה שעשיתי פה צהוב, אבל זה לא קריטי. כי יוקים נרחמנה ברשותי לעניין אונסים, אבל לעניין מקנה ברשותי דמראי או קיימי. אפילו כשאני מבקש פיצוי על משהו שהתקלקל בעונה, כשאני לא מבקש פיצוי על, כשאני כן מבקש פיצוי על משהו שהתקלקל בעונה, אני מתייחס לזה כאילו זה שלא, זה לא באמת באמת שלא. זה שלא לעניין אונס, אבל לעניין קניין זה עדיין בבעלות הבעלים הקודמים שלו, אוקיי? ואז הוא מביא דוגמה מהשואל, ואני עכשיו, אתם תמחלו לי, ואנחנו נדלג קצת, אוקיי? אנחנו כן, תוך כדי הדילוג, זה פשוט לא פייר, אבל מכילה, נכיר את המושג אדם מועד לעולם, כן? יש לו מובן כללי, וזה שנניח ב, לא יודעת, בבבא קמא, כשאנחנו נדבר על שור תם ושור מועד ועל כלב מסוכן או כלב תמים, על כל מיני דברים כאלה, דברים שצריכים שרימירה מעולה ודברים ש... יהיה מקום למחשבה שהתלה שלי הוא לא מועד, אני לא הייתי צריך לצפות ממנו לנזק הזה, ולכן יש לי אחריות מופחתת לגבי מה שקרה, אוקיי? ואמירה, אדם מועד לעולם, זה מטיל אחריות אבסולוטית, מוחלטת, של אדם על מעשיו. זאת אומרת, גם אם מתוך שינה אני מתגלגלת והורסת משהו, יש לפעמים טענה של אנוס, אני יכול להיות פטור ממשהו בגלל שאני אנוס, אבל בנזיקין אני אמורה להיות אחראית על הגוף שלי בכל צורה שהיא, אז אם אנחנו נוספים לנו כאן קצת מושגי יסוד בתלמוד, אז מקודם היה קימלי בדרב ממיני, ועכשיו אנחנו פגשנו את אדם מועד לעולם, אבל אנחנו עושים דילוג פושע ממש, כי אנחנו באמצע דיון על הכלים וזה, אבל נורא נורא חשוב לנו להגיע לחלק האחרון הזה. והחלק האחרון מופיע ב-1, 2, 3, 4, 5 שורות לפני הסוף, ומתחיל במילים תנור הבנן. אוקיי, רק נגיד שבסוף היה שם סיפור חמוד על רבה, שלמרות שהוא ממש חלק על רב ונוגע על הכלים, אז יום אחד שגנבו לו איילים, זה מעניין שרבה גידל איילים, ובאו להחזיר לו, ולפי התפיסה שלו הוא בוודאי מגיע לו שיחזירו לו את האיילים, הוא חשש לדעת רב שאמר שהבא במחתרת קנה את זה בדמיו, הוא לא היה מוכן לקבל את האיילים בחזרה. אז א', זה נורא מעניין שכשלמישהו יש דעה הוא מוכן להפסיד עליה ממון, ופה הוא מפסיד ממון אפילו לא על הדעה שלו, בתור חשש על הדעה הנגדית, אפילו שהוא חלק עליה, שזו תופעה מרתקת. בכל מקרה, אנחנו הגענו פה לתנור הבנן, אין לו דמים, אם זרחה השמש עליו, וכי השמש עליו בלבד זרחה, אלא אם ברור לך הדבר כשמש שאין לו שלום ממך, הורגהו, ואם לאו, אל תהרגהו. תניה אידך, אוקיי, אז זו הייתה הברייתא הראשונה,
נכון? מה זה אם זרחה השמש עליו? המילים וכי השמש עליו בלבד זרחה מציאות, מה זה, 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 זה באופן מילולי? לא, ברור לנו שזה מטאפורי. מה המטאפורה? אם ברור לך הדבר כשמש שאין לו שלום ממך, הרגעו. ואם לאו, אל תהרגעו. תניה אידך, אם זרחה השמש עליו, דמים לו. וכי השמש עליו בלבד זרחה? אלא אם ברור לך כשמש שיש לו ממך, אל תהרגעו. ואם לאו, הרגעו. אוקיי, אז יש לנו כאן שתי ברייתות שסותרות זו את זו, ואני שנייה ארצה לשמוע את הקול שלכם, מה ההבדל ביניהם, מה ההבדל בין הברייתות, או מה ההשלכה המעשית של ההבדל? שהברייתה הראשונה מחמירה יותר והשנייה מקלה יותר. תתרגמי למה זה מחמיר ומה זה... בוחק בעצם אומרת שאתה רק חייב, רק אם אתה בטוח, הראשונה, רק אם אתה בטוח שאין לו שלום ממך, רק אז מותר לך. זאת אומרת, אם אתה בספק אם הוא בא להרוג אותך או לא, אתה לא יכול. אתה חייב להיות חייב במאה אחוז, כי הוא לראות אותו עם האקדח ביד, או עם האבן, או עם הלא משנה. והברייתא השנייה אומרת להפך, רק אם אתה בוודאות יודע שהוא עושה שלום, רק אם אתה רואה שזה אבא שלך, וברור לך שזה לא... אז רק אז אתה אסור לך להרוג אותו. זאת אומרת, ברוב המקרים מותר לך להרוג. ויש לך רק ספק. נכון, אז אנחנו מצוין, תודה. כיף לשמוע אתכם קצת. אז באמת יש כאן הבחנה שאומרת מה ברירת המחדל, כן? מה הנחת העבודה ומה עושים במצבי ספק, אוקיי? אז במצב הראשון, הדרישה היא, ברירת המחדל זה שתפרגן לבן אדם שהוא מן הסתם לא הורג, נכון? ובמצב הספק אני לא אתקיף אותו, כן? רק אם אני משוכנעת, כן, על תווי הפנים שלו, על האישיות שלו, שהוא אחד שהורג, אני אגן על עצמי. והשנייה אומרת הפור. מה זאת אומרת? מישהו נכנס אליי הביתה, באמצע הלילה. זה המקצוע, כן? ברור שיש לו סכין בכיס למקרה שיהיו הסתבכויות, כן? ורק אם אני בטוחה שאני מזהה אותו והוא לא אחד שהורג, אז אני צריכה להביא בחשבון שלא כדאי לי להרוג אותו. אוקיי? תודה על העזרה פה. אז אוקיי, אז קשיה, סתמה, לא קשיה. כאן באב על הבן, כאן בבן על האב. אמר רב, כל דעתי עליי במחתרת קטלין עליי, לבר מרב חנינה בר שאלה. מהי טעמה? אילי מה משום דצדיק הוא? הרי קעתי במחתרת, אלא משום דקים לי בגבי, דמרחם עליי כרחם אב על הבן. אז קודם כל, אנחנו עמדנו את שתי הברייתות הסותרות באב על הבן ובן על האב, שזה שוב מהלך פסיכולוגי מעניין של האמירה שהאבא בחיים לא... או, כנראה שבחיים לא יפגע בבן והבן, לא יודעת, בסיטואציות כאלה של בא במחתרת אין לדעת, והנחת העבודה למשל של רב, זה כל מי שתוקף אותי, כן, הוא שידע שהוא בן מוות, חוץ מאותו אחד שאני יודע עליו שהוא מרחם עליי כאילו, חוץ מאותו אחד אנחנו נגיד מה הוא צדיק, מה איזה מין צדיק פורץ אליך הביתה, אולי הוא פורץ עליי הביתה, אבל הוא מרחם עליי כרחם אב על הבן. בואו נראה אם נוכל להספיק לראות משהו מהדברים הנפלאים שיש כאן. דבר אחד חשוב שקורה כאן, זה יש מחלוקת של הרמב״ם והרייבד, בהלכה חץ. אחד הבא במחתרת או גנב שנמצא בתוך גגו של אדם, בתוך חצרו, בתוך כרפיפו, בין ביום, בין בלילה. למה נאמר במחתרת? לפי שדרך רוב הגנבים לבוא במחתרת בלילה. במילים אחרות, הרמב״ם אומר, כל אחד שפרץ בדרך מסתרים לתוך הבית שלך, ביום, בלילה, לא משנה איך, כן? הוא ימית עצמו במצב של בא במחתרת, דמו הפקר עליהם כאן יוכח אחר. הרייבד אומר, אמר אברהם, איני נמנע מלכתוב את דעתי, שנראה לי אף על
פי שדרשו חכמים אם זרחה השמש עליו דרך משל, הבנו את המילים של התורה כמילים מטאפוריות, אם ברור לך הדבר כשמש שלא בא לסקי נפשות וכו', אף על פי כן אין מקרא יוצא מידי פשוטו, ביום אינו רשאי להורגו, שאין גנב בא ביום אלא להשמטה, שומט ובורח מיד, ואינו מתעכב לגנוב ממון גדול ולעמוד על בעליו להורגו, אלא גנב בלילה, מפני שגנב לילה יודע שבעל הבית בבית, או בא להרוג או להיהרג, אבל גנב יום אין בעל הבית מצוי בביתו, ושמוטה באלמה הוא, וחיי ראשי כל מבין די לו בזה. Okay, אז המערכת יחסים בין הרייבד לרמב״ם היא תמיד מעניינת, הכתבים של הרמב״ם הגיעו לרייבד, והוא היה מבוגר ממנו ב-20 שנה, והוא אמר, הוא התפעל, הוא הבין שמדובר בתלמיד חכם עצום, אבל הוא גם ככה לא נמנע מלהשתמש במילים בוטות, כמו חי ראשי, כל אחד מבין את זה, ומה המחלוקת בשורש שלה? הרמב״ם מבין את אם זרחה השמש מטאפורית, והוא אומר, אם ברור לך כשמש, כמו שהחכמים אמרו, ולכן לא משנה איך, מה, מתי, זה הדין. רייבד אומר, נכון שיש כאן מטאפורה, אבל התורה לא יוצאת מידי פשוטה. אני גם נשאר עם המשמעות המקורית של המילים. יש הבדל בין גנב ליום, ביום לגנב בלילה. גנב ביום, הוא רק רוצה לצאת להיכנס להתחמק, הוא לא מחפש עימותי. גנב בלילה זה טיפוס אחר לגמרי. אנחנו, למשל, יש כאן כל מיני דברים טובים, אני שולחת אתכם ללמוד לבד, אבל למשל פה, במרגליות הים לסנהדרין, הוא מעמיד את זה על דרך כללית של הרמב״ם והרייבד, הוא אומר, ונראה שהרמב״ם והרייבד לשיטתה הוא אזלי, כל אחד הלך לפי שיטתו. היא דיברה תורה בסגנון מליצי, לומר על בירור דברים זריחת שמש, מבלי שיכוון על ההוראה הפשוטה, או להניח שכל מה שבא בתורה, גם ההבנה הפשוטה מיוסדת במציאות. זאת אומרת, יש להם, הוא אומר, שיטה שונה בפרשנות המקרא. שניהם מסכימים שיש כאן מטאפורה, חכמים אמרו שיש כאן משל, שיהיה לך ברור כשמש, כן? אבל הרמב"ם אומר, זה רק משל, זה לשון מליצית. והרייבד אומר, אין מקרא יוצא די פשוטו. גם משל וגם תכלס, ביום אסור להרוג. אוקיי. אז הנה עוד, אני מקווה שאולי אני אגנוב 3 דקות, תמחלו לי. אמריקן אומר, כל שנמצא במחתרת ונתברר הדבר לבעל הבית או לאחר שהוא אוהב גמור של זה ושיש לו ברית קרוטה והרגו, יש לו דמים, אפילו נוכרי. אוקיי? זאת אומרת, עזבו אבא, בן אבא, זה היה רק משל, זה היה רק דוגמה. אבל אם יש מישהו שאני יודעת שאפילו הגוי השכן שלי, כן? הוא בחיים לא יפגע בי, הוא בטח לא יהרוג אותי. אז הוא נכנס לגנוב משהו כי הוא חמד את זה בשעות היום, הוא הגיע בלילה. אם הרגתי אותו אני אתחייב בדמים, אני אסתבך קשות. וכל שנתברר לו שאין שלום עמו, אין לו דמים, אפילו אב על הבן. עכשיו מישהו שאני כן חוששת לנפשי ממנו, שהוא כן מהווה לי סכנה, אפילו אם הוא אבא שלי, מותר לי להרוג אותו, ואפילו, כן, השכם לאורגך, השכם לאורגו, התורה הלינדה. אבל בסתם, במקרה שלא ברור, והוא שלא נתברר לו בעניינו כלום, אין לך מי שיש לו דמים אלא אב על הבן, שסתמו כברור אף בשעת מחתרת. אבל אם לא ברור לי, לא ברור לי ככה, לא ברור לי ככה, מה ברירת המחדל? ברירת המחדל שאני יכול להגן על עצמי מפני כל אחד, חוץ מפני אבא שלי. כן, כן, אחת העבודה היא שאבא לא יפגע בי. רשות זו שנתנה תורה להרוג, זה שבא במחתרת, לא סוף דבר בגנב ידוע או בחשוד, אלא אפילו היה מפורסם בחסידות, שמכל מקום, מתוך מחתרתו, הערה את מקורו ונגלית דעתו. זאת אומרת, גם מישהו שהוא, כל העולם חושב שהוא צדיק, הוא נכנס לסיטואציה של מחתרת, הוא גילה משהו מאוד יסודי על עצמו, והוא הסתכן שיהרגו אותו. יש כאן כל מיני דברים יפים. אני רוצה להשאיר אתכם עם איזושהי מחשבה, קצת כאילו מחוץ לקופסה, ולפני שאני אומרת את זה אני אגיד גם שברור לכם שיש כאן אין סוף דיונים אקטואליים, נכון? הזכרנו בהתחלה את חוק שי דרומי, והיה עוד מקרה של אדם שכל פעם גנבו לו מכוניות, כבר המכונית השביעית והוא יצא וירה עליו, וזה היה בחוץ, מעניין מה התורה אומרת על זה, כי זה היה
זה היה, הוא רדף אחרי גנב. וכל מיני מקרים כאלה של על הגבול בין עבירות רכוש להגנה עצמית ועבירות חקלאיות, וממש השומר החדש, אין סוף אקטואליה, בסדר? בכל מקרה, פה להשאיר אתכם עם איזושהי מחשבה אולי מכיוון אחר. מאמר של דוד ניסני. התורה מכילה את הכלל ביתי ומבצרי, אגב זה כלל שמגיע מהמערכת המשפט האמריקאית, באופן שלם ושיטתי, נכון? זאת אומרת, אם מישהו נכנס אליי הביתה, אז שהוא ידע שאני בבית שלי אמורה להרגיש מוגנת. היא אינה קובעת שהחוק בלבד אמור להגן על רכושו של האדם, ואינה מפקיעה מידי בעל הבית את הזכות להגן עליו. זאת אומרת, היא אומרת, מישהו נכנס אליי הביתה, זה הטריטוריה שלי, מישהו מסתכן, ולי יש זכות לפעול בתוך הבית שלי, בלי להתחיל עכשיו לחשבן סדרי דין, כל מיני דברים מהסוג הזה, התראות, דברים כאלה. אבל היא קובעת גם שאם מסרת מרותו של החוק מביתו של בעל הבית, היא מסירה גם את ההגנה שהחוק מעניק לו להשבת רכושו. במקרה של פריצה, ביתו של אדם הוא איפה מקום חוץ טריטוריאלי מבחינת התורה. בעל הבית יכול להרוג את הגנב כדי לשמור על ביתו, ולא לשאת בעונה של הריגת אדם. אך הוא גם לא יזכה לעזרת החוק להשבת רכושו. יש כאן מחשבה מעניינת, הנה אני אעזוב אתכם עם זה, שאומרת, ברגע שאומרים לבן אדם, מותר לך להגן על עצמך מחוץ לתנאי החוק הרגילים, בלי חשבונות, בלי זה, פשוט כי אתה מרגיש מאוים, למה? כי ביתך הוא מבצחה, ומישהו פלש לתוך המרחב שלך, כן? זה אמירה, נכון, בבית שלך אתה יכול לשלוט, אבל עם השלטון הזה, לפחות לפי המחשבה הזאת, זה יצרנו איזה שטח שהוא מחוץ לחוק, כן? איזושהי סיטואציה, עכשיו זה לא הבנה הכרחית, אפשר להגיד, לא, הניתוח הזה הוא טעות, זה לא רגע שהוא מחוץ לחוק, זה רגע שהוא בתוך החוק, בגלל שהרגשתי מאוים וכו' וכו' וכו', אז כן, אפשר להבין ככה, אבל יש כאן איזשהו הצגה אחרת שהיא היא, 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 היא נורא מעניינת בתור משחק מחשבתי, כן? לנסות לבדוק את זה מכל הכיוונים, שאומרת, יכול להיות שמה שנוצר כאן, זה איזושהי אמרה, בבית שלך אתה המלך, כן? נכנסו אליך בלי רשות, הפקירו את חייהם, כן? אבל בתוך הטריטוריה הזאת שמחוץ לחוק, יכול להיות שיקרו נזקים אחרים. למשל, אולי אם יגרם לך נזק, לא תוכל לרוץ אחרי הבן אדם לבית דין לדרוש פיצויים, כן? שוב, זה לא הבנה הכרחית, אבל אני מוצאת שזו הבנה נורא מעניינת לגבי מה בעצם קורה כאן במקרה הזה של בעל המחתן, השם סופו. זאת אומרת, הוא לא הרג אף אחד, הוא אפילו עוד לא אמר, אני בא להרוג את בעל הבית, כן? אבל אנחנו, ירדה תורה לסוף דעתו של אדם, כמו שאמרנו בבן סורר ומורה, ירדה תורה לסוף דעתו, שסופו מלסתם את הבריות, עכשיו אנחנו אומרים, אנחנו יודעים, כשיצאת לעבוד, עשית את כל החשבונות, התכוננת, יש לך משהו בכיס, ירדה תורה, כן? אתה נידון על שם סופך, הסתכנת, okay? ועכשיו דמך הפקר. שוב, זה מקרה מעניין שבן אדם נידון מחוץ לפרמטרים של המעשה שהוא בפועל עשה. Okay? עד כאן לערב, נתראה בפעם הבאה. תודה רבה. נחכות. נתראה בשבוע הבא. היה טוב.